ועד הרגע הזה זה היה שיר די אוניברסלי. חושב ששמעתי רעם סוער בשחקים, היה זה היטלר על פני אירופה לומר, הם חייבים לשבוק חיים. עלינו היו הדברים יקירי, עלינו היו הדברים. וזה ממשיך, אבל... השיר הזה מזכיר לנו את ההיסטוריה שלנו, את המורשת שלנו, ולפחות את מה שאני חושבת היה צריך להנחות את ההתנהלות של מדינת ישראל היום. אבל זה לא מה שקורה. ולכן יזמנו את הכינוס הזה. כי אנחנו חושבים, חושבות וחושבים, שצריך לצאת כל יהודי גדול כנגד הגירוש הזה. ואני שמחה מאוד שאנחנו לא לבד עם המחשבה הזאת, ושיש עוד אנשים שבאו גם ללמוד איתנו, אבל גם לחשוב איך לפעול. אני רוצה להגיד כמה דברים קצרים לפני שאנחנו מתחילים. אני יודעת שיש הפגנה היום בערב, שני הדברים קרו במקביל, לא תוכננו ביחד. אני מאוד מבקשת שתישארו עד 8:30, כי בין 7 ל-8:30 אנחנו רוצים לדבר, בין 7:30 ל-8:30 אנחנו רוצים לדבר על מה אפשר לעשות, ומה אנחנו יכולים לעשות, חלק כל אחד בעצמו וחלק ביחד. אני רוצה להגיד שיש על השולחן שם דפים שאנחנו מבקשים שמי שמעוניין לדבר בחלק ההוא בבקשה תירשמו מראש. ואני רוצה להגיד תודות לכל הצוות של רבנים למען זכויות האדם, שכשבאתי אליהם עם הרעיון המטורף הזה פשוט אמרו, שמו הכל בצד והתגייסו להרים אותו. למכון הרטמן שאין שותף טוב ממנו. לארגונים שבחרו לתמוך ביוזמה הזאת, המדרשה באורנים, כנסת הרבנים בישראל, מועצת הרבנים, מר"מ, מועצת הרבנים המתקדמים בישראל, ומרחב, מועצת הרבנים החילוניים בישראל. ואני רוצה להזמין, רגע, את הרב דוקטור דניאל הרטמן, נשיא מכון הרטמן, לפתוח. שלום, צהריים טובים. כשם שמצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. משפט מאוד מורכב. למה לא לומר דבר שלא נשמע? משום שאדם שלא אומר דבר שלא נשמע, יבין שהוא נכשל. יבין שהוא צריך לחשוב אחרת איך דבר נשמע. כולנו נמצאים היום באתגר מאוד גדול. אנחנו יכולים היום לומר את כל מה שעל ליבנו. אבל אנחנו צריכים להכיר בעובדה שיש משהו שלא נשמע. הרי וכל אחד כאן בחדר, הנושא הוא פשוט. יש תחושה שהארץ מתמלאת בחמאס. ועל זה נחרב עולם. יש תחושה כל כך ברורה שזה לא דרכנו. יש תחושה הכי ברורה של הביטוי שאם אתה צריך שמישהו יגדיר לך אותו, זה יותר מדי מאוחר. It's past this. מעבר לגלל, it's past this. ברור. זה לא מתאים. זה מתאים לנו? ככה עם יהודי שחזר לתורנות אמור להתנהג? ברור לנו שלא. אבל כפי שידיד טוב אמר לי לפני הכנס, לפני מספר דקות, הנושא הזה, הוא אומר, זה כמו, זה בקטגוריה של שבע אל תעשה. איך זה שבע אל תעשה? אחד הדברים שאנחנו צריכים להיזהר ממנו היום, ואני רוצה לכוון את דבריי אליהם, ואני מקווה גם בסוף הדיון. כנס יש לו הרבה מאוד חשיבות. כנס זה כמו מצווה. אתה יוצר אותו כדי להזיז את עצמך מהשיווי משקל שלך. זה כמו חג. זה רגע שבו אתה שובר את הזמן ואומר, אני יודע שאתה יודע מה לעשות, הבעיה היא שאתה לא עושה הרבה פעמים מה שאתה יודע שאתה חייב לעשות.
אז מבחינה אחת כנס חשוב, וכל אחד פה יש לו קהילה, לכל אחד פה יש מעגלי השפעה. אבל אני רוצה שנחשוב, או אני רוצה לשים על השולחן את ההתלבטויות הפנימיות שלי, משום שאני רוצה להבין איך הגענו למקום הזה. איך הגענו שאנחנו צריכים לזעוק? אנחנו, עם כל ההיסטוריה שלנו, דווקא אנחנו, 35,000 איש, סכנה ליהדותה של מדינת ישראל. המשפט הוא טיפשי. המשפט הוא איוולת, לפני שהוא אפילו איוולת מוסרית, הוא איוולת אינטלקטואלית. 6.8 מיליון יהודים, 2 מיליון לא יהודים, 2 מיליון 35 אלף, עכשיו זה הסכנה? מה קורה לך? אתה לא אוהב יהודים? אתה לא אכפת לך מדרום תל אביב? מי יצר את הדיכוטומיה הזאת שאני צריך לבחור בין שאלת הפליטים לבין האחריות שלי לאזרחי דרום תל אביב? מי יצר שזה כל האופציה? או-או. אם אכפת לך מתושבי דרום תל אביב, אז אתה בעד גירוש. לא אכפת לך מדרום תל אביב, אז אתה בעד, את בעד לתת למעמד של פליטים. מי גרם לכך שזה יהיה הבחירה? כשאתה נתקל ואנחנו נכנסים לרגעים, חלק מהתסכול הוא שהאמת הוא שאני לא מבין. וכשאתה לא מבין, אתה מדבר בשפה מסוימת. וכשאתה מדבר בשפה מסוימת, אתה תגיד את אותם הדברים שלא יישמעו. ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מה הבעיה, איך הגענו? ועל זה אני רוצה לדבר קצת בקצרה, או בקצרה במונחים שלי. האתגר הראשון לא מתחיל היום. מתחיל בעובדה שיש לי תחושה עמוקה שחזרנו לארצנו, חזרנו לריבונות, אבל נשארנו באופן מאוד מאוד עמוק יהודים גלותיים. לא הפנמנו לא את הרעיון הציוני, או כמו שידידי אריאל אומר, גם לא את המתנות וההצלחות של הציונות. אנחנו אחד המדינות הכי מוצלחות בעולם, ואנחנו עדיין רואים את עצמנו כאנשים שחיים ב-1938. עכשיו, לסתירה הפנימית הזאת יש הרבה מאוד השלכות. אבל בתחום אחד שקשור אלינו, יש לזה השלכה ישירה. הרב ביגמן ייתן אחר כך שיעור על המושג הזה של גר, וזכויות הגר, והשוויון בין הגר לתושב. הבעיה העמוקה היא שכיהודי גלותי אין לנו קטגוריה של גר. אין קטגוריה של גר תושב. מי נלחם כדי להיכנס לגטו? אנחנו הגרים. אם יש גר תושב, זה אנחנו. אין לנו קטגוריה של גר תושב ברגע שאנחנו לא נמצאים בריבונות. ואחד המחירים של חוויית הגלות, העובדה שהקטגוריה הזאת הומרה מגר תושב לגר צדק. מי שמצטרף אלינו, מי שמסתנן לתוך הציבור היהודי, הדרך היחידי להסתנן הוא דרך גיור. אתה נהפך ליהודי, אחרת אתה לא מתחבר אלינו. ובמשך 2000 שנה, השריר שחושב על המונח של גר תושב לא הופעל. אין לנו את הקטגוריה. איפה רואים את זה כל כך עמוק בשיח הישראלי?
בקטגוריה של עניי עירך. מי זה עניי עירך? בשיח סביב הנושא שאנחנו דנים פה היום. מי זה עניי עירך? העניים שיושבים איתך בגטו? או תושבי עירך? האם זה אנשים שהם בני קהילתך? או אנשים שגרים בעיר שלך? הלכה ברורה. כהיה רב במדינת ישראל, שאמר שהרפורמים יותר גרועים מהנאצים. למה? משום שהם סותרים רמב"ם מפורש. אתם זוכרים? סותרים רמב"ם מפורש. הם עוקרים רמב"ם מפורש. רמב"ם מפורש שאומר שצריכים הפרדה בין נשים גברים. מה עם הרמב"ם המפורש שאומר בעניי עירך מפרנסים עניי ישראלים, עניי יעקב משום דרכי שלום? מה עם הרמב"ם המפורש? משום שאנחנו לא חושבים במונחים של עניי עירך. עניי עירך זה היהודים. עניי עירך זה הקהילה שלך. כשאתה בא לאתגר הריבונות בפרספקטיבה גלותית, אין פלא שתמצא אותך, את עצמך, בכוונות טובות, בסלחנות לרוע ולחוסר רגישות שאתה אפילו לא מודע אליו, משום שאין לך, לא גדלת על קטגוריה. אם יש גר, זה קטגוריה ליהודי. או גר צדק, או אני הגר. אבל שיש גר אחר, 2000 שנה כך לא דיברנו. ואנחנו רואים הרבה מאוד פעמים בשיח שלנו את האתגר שלא פיתחנו שיח יהודי ציוני חדש, ששואל מה ריבונות מחייבת אותנו בתוך השיח היהודי שלנו. מה ריבונות מחייבת אותנו ואיך אנחנו מאתגרים את עצמנו, מה יש ומה אין ואיך אנחנו יוצרים את השיח הזה אודות החברה שלנו. ולכן ברור, מישהו אומר אני ערכה, וברור לו שאני ערכה, זה היהודים. משום שאתה עדיין נמצא בפולין ובהונגריה. ואם לא נשנה שם, אם לא נשנה את הפרספקטיבה הזאת, וכמחנכים, כרבנים, כהוגים, אנחנו צריכים להתחיל לא לעבוד בפתרון העכשווי. עכשיו הם לא יוכלו לשמוע. והבעיה היא שהזמן דוחף. נקודה שנייה למחשבה, הוא מהאמרה של הלל, מנדלייך סנה לחברך לא תעביד, זוהי כל התורה כולה, והשאר פירוש האיזיל גמור. לאנשים שבאים מציבור דתי, אנחנו שוכחים שהלל לא אמר, אהבת לרעך כמוך. הלל אמר, מנדלייך סנה לחברך לא תעביד. כשהוא מנסה לעצב ולהעמיד שכל התורה כולה צריכה לעבור דרך המסנן של מוסריות, הוא בוחר מוסריות טבעית ממוסריות התגלותית כמקור. אבל הרבה מאיתנו בציבור הדתי מפחדים ממוסריות טבעית בעידן המודרני. אנו מפחדים לשחרר ולחנך למוסריות טבעית, וכשאין מוסריות טבעית, מוסריות התגלותית היא עיוורת. ואתה יכול לצטט פסוק, ומישהו אחר יכול לצטט פסוק, וכשאתה מתווכח על נושא ערכי סביב איזה פסוק יותר חזק, הפסדת מההתחלה. איך אנחנו חוזרים לבסס את קריאת המסורת שלנו דרך העיניים של מוסריות טבעית ולסמוך עליה? ואם לא, אנחנו שוב ושוב נמצא אותנו, את עצמנו,
בקרבת איבדון. אבל המילה הכי קשה של הלל, ומהנדסנוי עלייך לחברך, לחבר שלך לא תעביד. והשאלה הקשה היא, מי זה החבר? מי זה החבר? מי זה הרע? עכשיו אין ספק, שוב, כשאנחנו בגלות, אני יודע מי זה הרע. אהבת לרעך שסובל איתך כמוך. אהבת ליהודי כמוך. מהרבה בחינות, מדינת ישראל חוק השבות מושתת על אותו עיקרון. מי שיהרג כיהודי מוזמן. אם אתה לא תהרג כיהודי, אתה לאו דווקא מוזמן. עכשיו, מדינת ישראל היא מדינה של חסד. לכן אנחנו, כל כך כואב לנו היום. היא באמת מדינה של חסד. היא מדינה שבו אנשים מרגישים שהצרה של מישהו אחר היא על אחריותם. חוויה של כל אחד שעולה ארצה, ולפעמים צריכים לגדול במקום אחר כדי לחוות את זה, כמה מדינת ישראל היא חוויה של ציבור שפועל על פי הקטגוריה שלא תוכל להתעלם. התחושה כשאתה מסתובב עם התינוק שלך בחוץ לארץ, לעומת כשאתה מסתובב בשמש עם התינוק שלך בארץ, כולם חושבים שזה הילד של, עזוב אותי. לא, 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 השמש לא טוב. לפעמים אתה רוצה שאנשים יתעלמו קצת יותר אחד מהשני בארץ. אנחנו חברה שלא מתעלמת. אנחנו חברה שתורמת. אנחנו חברה שתורמת המון, המון מהמשאבים שלה, יום יום. לא בפילנטרופיה של מיליארדים, אבל פילנטרופיה של 18 שקל ו-56 שקל וכל מיני כפילויות של 160, 7 מיליון שקל נתרמים כל שנה בחברה הישראלית. 7 מיליארד שקל, סליחה. סכום אדיר. אנחנו חברה אכפתית. אז מה קרה לנו פה? מעבר לתודעה של מי הם עניי עירך, שאתה אפילו מפעיל בו את המחויבות המוסרית שלך. יש פה עניין נוסף שאנחנו צריכים להודות בו, להכיר בו, לתת בו מקום ולהיזהר ממנו. אנחנו חזרנו הביתה, אבל אנחנו עדיין גרים באזור שלנו. אנחנו לא מרגישים תושבים באזור. אנחנו outsiders באזור שלנו. החוויה שלנו הוא שאנחנו עדיין גרים. לא חזר, אולי רצינו לחזור הביתה, אבל הרבה בחינות אנחנו בגטו הכי גדול והכי מסוכן שאי פעם נוצר לעם היהודי. חלק מהותי מהחוויה הריבונית שלנו היא ריבונות שמלווה בהרבה מאוד פחד. אנחנו לא חזרנו לגאולה. תקומה היא לא גאולה. ועדיין יש פה המון המון פחד. והחוויה שלנו היא כזאת. עכשיו, פחד הוא לא רק רגש. פחד משנה... Okay, don't show me that again. פחד הוא לא רק רגש. פחד משנה את שדה הראייה שלך. ברגע שאתה חש בפחד, אתה צריך להחליט. האם להילחם או לברוח? ברגע שאתה חש בפחד, השאלה המכוננת שלך היא, אני לא מסתכל עכשיו על הערכים, אני לא מסתכל על האחריות שלי כלפי אחר. באותו רגע שיש פחד, החובה המוסרית הבסיסית שלי, החובה האינסטינקטיבית שלי הוא לוודא שאני אהיה בסדר. והאינסטינקט האבולוציוני שלי מחייב אותי לעשות את זה. אחרת הזן שלי יכחד. אם אני לא משנה פרספקטיבה, אני ממשיך לדאוג לאחר ברגע שאני חש פחד.
אני לא אוכל לעשות טוב, לא לאחר, ואני גם לא אוכל למלא את החובות המרכזיים לעצמי. אנחנו צריכים להכיר בעובדה כמה פחד מאתגר את היכולת שלנו להיות חברת החמלה שאנחנו רוצים. זה כמעט בלתי אפשרי. זה מעשה ניסי לפעמים. ואתם יודעים ממי צריך לפחד הכי הרבה כשיש פחד? מישהו יודע? ממישהו שאומר לך לא לפחד. ממי שאומר לך אין לך על מה לפחד. על מה לפחד? כשאתה חש את הפחד, אם מישהו אומר לך לא לפחד, אז הוא בעצם רוצה להוציא ממך את מנגנון ההגנה הכי מרכזי שלך. המנגנון ההגנה שמאפשר לך להתקיים. הסכנה הכי גדולה זה לא האויב שמעכשיו תוקף, הסכנה הכי גדולה זה הבן אדם שאומר לך לא לפחד. משום שאם אתה באמת תשמע לו, זה כמו הבן אדם שאומר אין לך צורך לעשות כלום, ואז אתה באמת תמות ותיפגע. איך אנחנו מדברים על נושא הזכויות של הפליטים, של מבקשי עבודה, בלי לתת תחושה שאנחנו מזלזלים בפחד של החברה הישראלית. ואנחנו לא טובים בזה. משום שאני אגיד לכם באמת, אני לא מפחד. אני לא מפחד. אני מרגיש את העוצמה. אני יודע את המספרים. אני יודע את המעמד הכלכלי של החברה הישראלית. אני יודע שהם לא צריכים לשים כל אחד ואחד אך ורק בדרום תל אביב, אלא ניתן ליצור פתרונות הוגנים אחרים. אז אני לא מפחד, אבל כשאני מדבר עם אנשים שמפחדים, אם אני מבטא חוסר פחד, הם נסגרים ואין שיחה. ואז אנחנו שוב חזרנו לאותו מציאות, שבו אנחנו אומרים דברים שלא יכולים להישמע. חובה עלינו. חובה עלינו, וחלק מהסוף של היום, אני מקווה שנתמודד עם זה. מהו השפה? איך אנחנו מדברים? מישהו יצר דיכוטומיה שלדעתי הוא דיכוטומיה שקרית. אבל בגלל שאני חושב שזה דיכוטומיה שקרית, זה לא אומר שהוא שקרי. בין דרום תל אביב, הנה, אכפת לך, זה אותו דבר. אתה אוהב יהודים? אתה לא אוהב יהודים. כשהמציאות היא מלאה בפחד, אם אתה לא אוהב יהודים, אז מי אתה? אתה אויב. איך אנחנו מכבדים את הפחד של הציבור שבתוכו אנחנו חיים? איך כמחנכים וכרבנים וכסוכני שינוי נותנים לאנשים תחושה שאנחנו איתם לא רק באתגרים המוסריים, אלא אנחנו איתם גם בפחד, גם בפחדים שלהם. ולבסוף, השאלה של הפחד לא רק מאתגר אותנו היום. אנחנו נמצאים היום בשיח פוליטי של פחד, שבו החברה הישראלית שותפה לשיח די רחב במערב, שבו אתה יוצר לויאליות, אתה מדבר על הפחד של האנשים, ואתה יוצר התגייסות ומגננה כנגד הפחד הזה. בחברה שלנו הנושא היום הוא נושא אחד במכלול שלם של נושאים. זכויות אדם, כשאתה מפחד, זכויות אדם מסוכנות. משום שהם אומרים לך שאני צריך להגביל את היכולת שלך להגן על עצמך. אם מישהו אחר יש לו זכות יסוד שאתה צריך להתחשב בו, אבל מה עם הזכות היסוד שלי להתקיים? בין אם זה נכון או לא נכון, ברגע שאתה מרגיש ככה, כל שיח של זכויות מפחיד אותך. כל הפרקים ביהדות שמדברים על אהבה ורגישות וכבוד האדם ולפח נברא אדם יחידי, אתם יודעים כמה פעמים, ואני רואה את זה, אתה לא יכול לשבת בתיכון הרטמן בלי לשמוע יום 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 חביב אדם שנברא בצלם אלוהים. יש, אתה יכול לשמוע הכל, אבל אתה לא יכול להפנים אותם, אתה לא יכול להקל אותם. אחד הדברים שאנחנו אחראים לחשוב עליה היום הוא איך אנחנו מתגברים על שיח פוליטי של פחד
בתוך שיח פוליטי של פחד, יהיה מאוד קשה להגן על הזכויות יסוד של אנשים. איך אנחנו, כיהודים, מדברים יהדות ומנסים ומצליחים לעצב שיח אחר.